ואנחנו רואים את החסמים הגדולים ביותר דווקא במועצה הדתית בירושלים. המועצה הדתית הכי גדולה בישראל, שהייתה מעורבת בהליכים בבג"ץ, שהייתה שותפה להסכמות בבג"ץ. ודווקא שם, במקום שהמועצה הדתית תגייס את מרצה ואת כספה בכדי לשפר את השירות לנשים הטובלות, אנחנו רואים שנעשה בדיוק ההפך. ואנחנו רואים עוד ועוד חסמים וקשיים שמורמים על הנשים הטובלות. טיפלנו למשל בתלונה של אישה שהבלנית צעקה עליה ואמרה, טובלת עם שרץ בידך, והכווינו אותה למקווה עם מים מלוכלכים, וכתבנו את המשרד לשירותי דת, לצערי לא קיבלנו מענה מהמועצה הדתית. אז תלונה כזה הגיעה לך. זה הועבר גם למשרד לשירותי דת. היא מגיעה למועצה הדתית, אנחנו מחותים. אנחנו כתבנו גם למשרד לשירותי דת. המועצה הדתית אמורה לתת את התשובה לזה. באמת התנהגות לא ראויה? אבל את מפקחת, את הגעת, היא מגיעה תשובה, לא? מיקי ומקי, יש לנו יחידת ציבור, תעבירו אליי, אז אני יכול לדעת. בסדר גמור. אנחנו מקווים ואנחנו גם נמשיך להעביר לכם. הבעיה הגדולה והחמורה ביותר זה אותו טופס ויתור שדובר פה, שבעצם מבקש מנשים שמבקשות לממש את הזכות הבסיסית שהם קיבלו גם בהלכה וגם בחוק לטבול ללא בלנית. הן צריכות לוותר על זכותן לקבל הגנה בסיסית בזמן שהן טובלות. אחד הנשים שהגיע לטבול במיק ואמרה, כבר טבלתי, אז עכשיו תשמינו את הטופס, הרי לא קרה לי כלום, לא נעשה לי נזק. אז לפחות עכשיו אפשר לזרוק אותו לפח. אמרו לה במקווה שצריך להעביר את זה למועצה הדתית. כלומר, המטרה זה לא רק איזשהו הגנה, כי הרי פה אין שום חשש. והטפסים האלה מועברים למועצה הדתית בירושלים, שככל ידוע לנו עורכת מעקב ורישום אחר אותם נשים. אנחנו בעיתים פנינו למועצה הדתית בירושלים.